אני התחלתי את הקריירה שלי אחרי שגמרתי את הלימודים. עבדתי כמורה, כמנהל בית ספר, כמפקח בעיריית תל אביב במשך 10 שנים. ולאחר מכן פרשתי לעולם העסקים. אני לאורך כל דרך חיי השתדלתי מאוד לבחור פרויקטים שיש בהם ערך מוסף למדינת ישראל, לצבא הגנה לישראל, והקשר שלנו עם העבר של העם היהודי. אני חוגג כיום 50 שנה להיווסדה של מדרב, ואני שמח לשמוע שבד בבד גם ה-HIT חוגגת ביום זה 50 להיווסדה. כשאני ביקרתי במוסד האקדמי HIT, התרשמתי עמוקות מהפקולטות שעוסקות בעיקר במשימות של יום המחר, וזה העתיד שלנו, העתיד של הסטודנטים שלנו והעתיד של כל מדינת ישראל. כי נכון שאומרים שאם אין עבר אין עתיד, זה מצד אחד, אבל מצד שני צריך להבין שזכותנו כאן, קיומנו כאן, עתידנו כאן, שנהיה ערוכים על יום המחר. צריכים לשאוף למצוינות, צריכים לנהוג בהגינות, צריכים לראות כמטרה להגיע לשלמות. אם אתה יודע להשתמש באבני הדרך האלה, הסיכוי להצלחה הוא גבוה מאוד.